אצלנו. עכשיו, למשל, אני אתן לך דוגמה. אם אנחנו ניקח את הציפורן הרגילה שלנו, איפה בעצם כואב שיהיה ציפורן חודרנית? בצדדים. או בצד הזה, או בצד הזה. פה, נוגעים, איי, כואב לי. נכון. אוקיי? או בצד הזה, בשפיץ הזה, או בשפיץ. כן? כאן כואב. פה לא כואב, פה לא כואב, פה לא כואב, גם באמצע לא כואב. נכון. הכאב הוא בציפורן חודרנית בצדדים. נכון שזה לפעמים לאדום פה, אז זה פשוט, זה משליך. כן. זה תופעת לוואי, זה משליך לפה אדום. אוקיי, אבל הרעיון פה, איפה שנוגעים, זה הכאב, בשפיץ, בפינות. לכן, כשהולכים לרופא, מה עושה הרופא? הוא מרדים את האצבע, נותן זריקה פה, פה ופה. מרדים, מרדים את האצבע, אפשר לחתוך את האצבע, לי להרגיש. ואז מה עושה הרופא? שימי לב. אנחנו בעצם, אם אנחנו נחשוב, כן, שזה כואב פה וזה כואב פה, אז בואו נחלק את הציפורן לארבע, ארבע רבעים, בסדר? חלק אותו לארבע רבעים, בסדר? כן. אז שני הרבעים האלה אמרנו, זה הסיכויים שיכאב, נכון? שתי הרבעים האלה. ופה לא כואב לנו. לא כואב. לא כאן, לא כאן, לא כאן ולא כאן, נכון? נכון. אז זאת אומרת, שני הרבעים האלה הם בריאים. נכון. אז מה לא בריא? למעלה. למעלה. מה עושה רופא שבאים אליו? מזריק פה, ושימי לב, מפה, לא מפה, מפה, הוא חותך עד כאן. אוי, עוד הוא עד כאן. הוא נוגע בבשר שהוא בעצם מה בריא? הוא נוגע? ברקמות. בריא. הרקמות פה הן בריאות. ואז הוא, ואז הוא מה עשה? הוא מקלקל במקום לתקן. הבנת אותי? כן, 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 כי זה הוא בריא. הוא הורס את הרקמות הבריאות, ואז הציפורן גודלת אחר כך שהיא רוצה. לא לפי התוואי שלה. כן. הטבעי. וזה גרוע זה מאוד. הטעות. זה הטעות. עכשיו, אנחנו מה עושים? אם אמרנו, חילקנו את זה לארבע, אז הרבע הזה, איך אנחנו גוזרים? מפה לפה. מפה לפה אנחנו גוזרים. זה הרבע שלנו. כן, זה הכל. זה הבעיה שלנו. אז למה להיכנס פה ולפגוע ברקמות בריאים? נכון? ברבע הזה. אז רק את זה. שזה אנחנו עושים את זה ללא כאב, ללא זריקות, ללא דם, ללא תחבושות. תראה מה זה. זה הרעיון בעצם, הציפורן. תגיד לי, במה זה? הציפורן חודרנית.